אז הנה, כבר עברה לשנה מאז חג הפסח הקודם, שאותו חגגנו רובנו בזום. השנה, וביתר סט, אנחנו יוצאים מעבדות לחירות, ומתחילים להרגיש את החופש, את האביב המלבב. במקום ובזמן בו אנחנו נמצאים יש תקווה גדולה ועתיד אביבי ופורח לכולנו. ברצוני לאחל לכולנו, משפחת רמב״ם והקהילה מסביבנו, חג פסח שמח ובריא. ולידידינו המוסלמים, רמדאן כרים. חג שמח לכולם.